אהלן צופה וגולשי ויינט, יום שני, עוד יום אביב באמצע החורף, כשבספרד וחלקים גדולים מאיטליה, שלגים כבדים וקור עז, זו המטוטלת. תראו מה קורה בחוץ אצלנו, טירוף. 24 מעלות היום, מחר יום שלישי, וגם ביום רביעי, תכף תבינו מה ההבדל ביניהם, 26 מעלות בחוף. אמצע ינואר, אתם זוכרים. זה קרה ב-70-71, פעם אחת, כשהיה ככה הפסקה גדולה, וממש רגע לפני שהגיע הגשם, היה גל חום עם 30 מעלות אפילו, וכמו בתסריט הזה, בסוף הגשם בא מיד אחרי החום, וזה מה שיקרה גם השבוע, כי ביום שלישי, מחר זה היום הכי חם בשבוע, יום רביעי, המון עננים שיחסו את השמש, אז אותה טמפרטורה, אבל יהיה תחושה קצת פחות חמה, ואז רביעי בערב תתחילו להרגיש את השינוי, כשהרוח תתחזק, רביעי בלילה כבר גשמים מקומיים בצפון שהתפשרו למרכז, וביום חמישי, יום גשום, ממש, וקר, ירידה שבין 10-15 מעלות ברוב בכל אזורי הארץ, עם גשמים חזקים, ברקים ורעמים, ממש יום חורפי קלאסי, אבל זה עובר אותנו מאוד מהר ביום שישי, כי באה מערכת חדשה שתנחת אלינו בשבת, ותעשה עוד גל ביום שני. זאת אומרת, אנחנו נשים לכמה גלים של גשם החל מיום חמישי, כנראה חמישי, שבת, שני, מקפצות כאלה. בכל אופן, השינוי הגדול מרביעי בלילה הוא בעיקר מיום חמישי, אחרי יומיים חמים במיוחד ביומיים הקרובים. נעדכן כאן בוויינט כל הזמן. אז בינתיים אביב נעים, תבלו, עוד מעט חוזר החורף. ביי ביי.